בעזרת השם יתברך, נראה כמה עניינים בפרשת השבוע. ויהי בשלח פרעה את העם, ולא נחם אלוהים דרך ארץ פלישתים, כי קרוב הוא, פירוש, כי אף על פי שהוא קרוב. כמו שאמרו המפרשים, ומה את העם? כי אמר אלוהים, פן ינחם העם בראותם מלחמה ושבו מצרימה. ויהי בשלח פרעה, אמרו במדרש, בתנחומה, שהיה פרעה מלווה את ישראל. עשה להם לוויה מלווה אותם. כך אמרו, אמר פרעה בתחילה, לא אשלח. ואחר כך אמר, אני אשלח. והיה מלווה אותם, לכן והי בשלח. ומה שכרו? לא תתעב מצרי. כך כתוב במדרש בתנחומה. פלאות כתוב פה. פרעה הרשע, הצורר, הרוצח, שונא ישראל, אפיקורוס, כל דבר גנאי שנגיד בו עדיין יש להוסיף. אז מגיע לו גם שכר, לא תתעב מצרי. גיהנום הדלוקה לא מספיק לו, אתה מבין? נותנים לו גם שכר. איך זה? מה זה? כך אומר המדרש. כיוון שהוא אמר, אני השליח, והיה מלווה את ישראל, ומה שכרו? לא תתעב מצרי. שאסור למתגייר מצרי, אז אסור לתעב אותו. תגיד, אתה נכד של פרעה, אתה שצררת את היהודים, אתה שאתם עשיתם כך, ציערתם אותנו 210 שנים בשבוד אכזרי, לא, לא תתעב אותו. טוב, מגיע לו שכר, מגיע לו שכר לרשע הזה שהיה שוחט כל יום תינוקות ישראל למספר. מה למדנו מפה? אומר המסילת ישרים, וטוב לקרוא את דבריו הקדושים, מוסר השכל נפלא לכולנו, לכולנו. בפרק ד' בפרקי הזהירות, מביא המסילת ישרים דברי רבותינו במסכת חגיגה. אמרו במסכת חגיגה דף ה', רבי יוחנן, אותו המורה קדוש, רבי יוחנן, מר הדרה די ישראל, כדהה ומתה להיקרא, כל פעם שהיה לומד והיה מגיע לפסוק הזה, שנגיד אותו עוד מעט, הווה בכה, היה בוכה. כל פעם שהגיע למקרא הזה והקרא אותו, היה בוכה. איזה פסוק? פסוק בספר מלאכי. וקרבתי עליכם למשפט, והייתי עד ממהר. כך אומר הקדוש ברוך הוא, יהיה משפט, ואני אהיה העד, ואני אהיה הדיין, אני הכל. מה? והייתי עד ממהר במחשפים, במנאפים, בנשבעים לשקר, בעושקי שכר שכיר, אז אלה העוונות החמורים הללו, אומר הקדוש ברוך הוא, אני אהיה העד, ואני אהיה הדיין, וכו' וכו'. אומר רבי יוחנן היה בוכה, למה היה בוכה? עבד ששוקלין עליו, קלות כחמורות, וכי תקנה יש לו. כאן, בפסוק הזה, יש דברים קלים, יש דברים חמורים, מנאפים וכו', זה חייבי מיטות וכו', ויש דברים שהם נראים דברים של מה בכך, לא בחומרה של כל כך החומר הזה. והנה אומר הקדוש ברוך הוא, אני לא אוותר, אין מוותרים. חלילה, הייתי עד ממהר וכו'. אז רבי יוחנן, כשהיה מגיע לפסוק הזה, היה בוכה. עבד ששוקלים עליו קלות כחמורות, וכי תקנה יש לו, הרי לכאורה מצב חמור ביותר. מה כתוב כאן? מה התכוון רבי יוחנן? בא רבנו הרמח"ל זצ"ל מסילת ישרים להוציא מטעות. בוודאי אין כוונת המאמר, מה שאמר רבי יוחנן, שיהיה העונש על שתיהן, על הקלות ועל החמורות באופן שווה. זה לא ייתכן. יש דבר שיותר קל, יש דבר שיותר חמור. כל אחד נידון לפי מה שהוא. רק מה? אז מה התכוון? עבד ששוקלים עליו קלות וחמורות, כחמורות, תקנה יש לו, מה הוא התכוון? בוודאי אין כוונת המאמר שיהיה עונש על שתיהם אחד בשווה, לא. כי הקדוש ברוך הוא, שתבח שמו, אינו משלם אלא מידה כנגד מידה. מה שחמור, אז השכר חמור, וגם להפך. ומה שקל, אז ככה גם כן השכר והעונש. אז מה הכוונה? פה אומר בא רבי יוחנן להוציא מליבם של טועים. יש איזה מין תחושה, איזה מין הרגשה לפעמים, שמה? אומר העניין כך,
לעניין משקל המעשים, שיבוא הכל בחשבון בשמיים, אחרי אריכות ימים של כל אחד מאיתנו, כשבחור ייתן לכולם אריכות ימים ושנים, אז יהיה משקל, בודקים, בוחנים, מה האדם עשה בכל שנות חייו, הזכויות וכן להפך וכו'. עולות בכף, בכף המאזניים, במשקל של בורא עולם, קלות כמו חמורות. הכל עולה למשקל. למה? לא ישכיחו החמורות את הקלות. יבוא נגיד, עשה כאלה מצוות גדולות, אז מה נתייחס עכשיו מצוות קלויות? זה לא עולה בחשבון. לא. הכל יעלה בחשבון. לא יעלים הדיין אינו מהן, הדיין השתבח שמו בורא עולם, לא יעלים הדיין אינו מהן כלל, כאשר לא יעלים מן החמורות. כמו שדנים על החמורות, כך ידונו גם כאן על הקלות. לא נגיד כי מדרב מיני, כבר עושים החמורות, לא נתייחס לקלות, לא. אלא על כולם ישגיח ויפקח בהשוואה אחת. הכל בדקדוק עצום. הן חמורות, הן קלות, בין לטוב, בין למוטב. לדון כל אחד מהם לשכר ולעונש. ואחר כך יעניש, אחר כך ייתן כל אחד ואחד מה שהוא אומר. למה? כי כאשר אין הקדוש ברוך הוא מניח מלזכור, פירוש, מלתת שכר, על כל מעשה טוב, קטן כמו שהוא, כל אחד מבין שעושה איזה מעשה, אפילו מעשה קטן, מעשה מצווה, אפילו שהוא נראה בינינו כקטן, הכל עולה לחשבון ויקבל שכר עליו, על כל פעולה, על כל תנועה. כבר סיפרתי פה כמה פעמים מה שמובא בספר הגאון החסיד מווילנה, סיפור נורא, על אשתו של הגאון דווילנה. יש שם סיפור, כך יש סיפור הזקנים, סיפור מפורסם. היא הייתה גבאית צדקה, פירוש, הייתה הולכת ואוספת צדקות בשביל קלות, בשביל נזקקים, והייתה לה גם כן חברה שהייתה הולכת איתה, אשתו של הגאון דווילנה זצ"ל. ושם מובא סיפור שהם עשו תנאי, שתי הצדקניות האלה לגבאיות. מי שילך לעולמו ראשון יבוא ויספר מה הולך בדיוק בשמיים, איך המשפט, מה קורה שם. ואחת מהם נפטרה, לא זוכר מי, אשתו של הגרא או השנייה, וכמו שעשו את התנאי, כך היה, באו, ואמרה, איך המשפט, מה קורה בשמיים? אמרה, אי אפשר לשום יצור אנושי לעלות על הדעת איך צורת המשפט בשמיים, לטוב ולהפך. הביאה לדוגמה, אומרת, את זוכרת, פעם אחת הלכנו את ואני, לעניין של הצדקה, ובדרך ראינו איזו אישה שרצינו גם כן לבקש ממנה שתעזור, תצטרף למצווה. כשאדם רואה אחד שהולך מרחוק, מה עושה לו? תנועה ביד, ככה. אומר לו, חכה רגע, תמתין, תמתין. חכה עד שאני אבוא אליך. אומר, גם את התנועה הזו יחשיבו בשמיים. ברגע שאדם עשה לשינוי, זו תנועה טוב, מה עשיתי? מה יש פה? אני סך הכל רמזתי לו, תחכה רגע. גם זה עולה במשקל. אי אפשר, כמו שכותב הרמב״ם בהלכות תשובה, אי אפשר לשום אדם לעולם שיוכל לשער אפס קצהו איך צורת המשפט בשמיים. ואומר המסילת ישרים, נותנים שכר לכל פעולה קטנה טובה כמו שיתנו על מצווה עצומה וגדולה. לא יגידו, טוב, כבר קיבל שכר גדול מרובה, מה אתה רוצה, גם על הקטנות האלה? לא, הכל בא בחשבון. הוא מה שאמר שלמה, כי את כל המעשה האלוקים יביא במשפט על כל נעלם, אם טוב ואם רע, הכל, אין שכחה לפני כיסא כבודו. כי כמו שאין הקדוש ברוך הוא מניח מלזכור, מלתת שכר, כל מעשה טוב קטן כמו שהוא, כך לא יניח מלשפוט ולהוכיח כל מעשה רע קטן כמו שהוא. אז מה עשיתי? זה שום דבר, אז מה? אז אמרתי, דיברתי, שום דבר. לא. בא פה רבי יוחנן ללמדנו יסוד גדול, כך צורת המשפט. להוציא מלב הרוצים להתפתות, יש בני אדם שטועים, כך הם רוצים לפתות את עצמם, לפייס את עצמם, ולחשוב שלא יעלה האדון ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא, בדין, בדברים הקלים, ולא ייקח בחשבון עליהם. לא, זה טעות. הכל, בין לטוב, בין למוטב, הכל עולה בחשבון, אפילו פעולה קטנטנה. כלל ההוא, כך ידימדו אותנו רבותינו. כל האומר הקדוש ברוך הוא ותרן, ותרו מעוי. כך אומרת הגמרא, נורא נוראות. אז מה למדנו מפה? איך בדיוק שופטים בשמיים? הרשע הזה, הצורר הגדול הזה, פרעו, שצייר את ישראל נורא נוראות, אבל סוף סוף הוא ליווה את ישראל, הלך כמה עמות, כמה ליווה אותם, והיא בשלח פרעו, עשית איזה מעשה טוב. אז לא נגיד, תראה איזה פשע ואיזה רשע ואיזה אכזריות שפוכה עשה לבית ישראל כל אותם שנים שיש ריבד אותנו.
מה, מגיע לו שכר? תן לו עוד מכות. לא. סוף סוף הייתה כאן פעולה טובה. הוא ליווה את ישראל. אפילו שעשה מה שעשה. אבל היה כאן איזה מין התחשבות שהוא הלך ללוות את ישראל. אם כן, מגיע לו שכר. מה שכרו? אין הקדוש ברוך הוא מקפח שכר כל בריאה. כל מי שעשה משהו טוב לכבוד הבורא, לכבוד התורה, לכבוד ישראל, הקדוש ברוך הוא משלם לו שכרו מושלם. הכל עולה בחשבון. מה שכרו? לא תתאהב מצרי. היינו אומרים, המצרי הזה הרשע, שהוא מהמצרים הקדמונים שיצערו את ישראל, התאחזרו אליהם בזרוע נטויה, ממש שפוכה. אני צריך להתייחס אליו, זה עיף אותו מפה, נזלזל בו. לא, לא תתאהב, לאו דאורייתא. מצרי, סוף סוף היית שם, סוף סוף הפרעה עשה מה שעשה, צריך לכבד אותו. זה מוסר השכל נורא, וצריך להדגיש את זה. שאדם הרבה פעמים לא מתייחס לפעולות, אומר, טוב, אז מה קרה? כן עשיתי, לא עשיתי, וכי מה זה? אנחנו לא יודעים. והדברים האלה גורליים. למה? כי כל פעולה קטנה של האדם שמצטרפת לחשבון הגדול, זה יכול להוציא אותו מכף חובה לכף זכות. לכן לא לזלזל בשום דבר. שום דבר. כל פעולה טובה שאדם עושה, ידע, יש לה משקל ויש לה חשיבות ויש לה שכר. אנחנו זלזלים, אז מה? כבר עכשיו מאוחר, אני אבוא עכשיו לשיעור, מה אני אבוא? לקדיש רבי חנניה? כן, תבוא לקדיש רבי חנניה. גם זה רווח, גם זה מעלה. אדם אומר, טוב, מה, אם הייתי בא מהתחלת השיעור, מילא. אבל עכשיו, מה יגידו שבאתי לכל בורקס שם? לא, תבוא, גם צריך בורא מן המזונות, גם זה ברכה. על כל פנים, שאדם לא יזלזל בשום פעולה. לא חלילה לצד הרע, שיגיד, מה, זה לא עבירה בכלל. היום נהגו להקל בזה. כן, היום נהגו להקל. אין דברים כאלה. אומר לך, המצד שרים, שזה רבי יוחנניה בוכה, אין להתעלם. אתה רואה איך הקדוש ברוך הוא נותן שכר לכולם, אפילו לצורר הרשע הזה, שונא ישראל, שכל כך הכביד הוא לא על ישראל בעלילות בכל מיני שיבודים אכזרים, קיבל את שכרו. אבל צריכים אנחנו להבין מה הוא ממשיך הפסוק. ולא נחם אלוקים דרך ארץ פלישתים. ולמה לא? מספיק סבלנו שם, ויש לנו פה ארץ ישראל, מבחר היישוב, אשר עיני וליבי שם כל הימים. אז מה צריכים ללכת דרך המדבר, שיש שם כל מיני נחשים, עקרבים, נחש כקורת הבד, אתה יודע מה זה קורת בד? כמו עמוד טלפון, ראית פעם איך נראה עמוד טלפון? זה קורת הבד. עקרבים כקשתות, אני לא רוצה עכשיו ללכת בלילה, עושים משום במנוחה, אתה מבין? סיפרו על אחד שהלך במדבר וראה את אלה ונשרו כל שערותיו, ואבו קרין למרותה, שנמרתו כל שערותיו מרוב הפחד. די, עד כאן. אז צריכים ללכת שמה, 60 ריבוע, אנשים, נשים וטף, יש דרך קצרה, דרך פלישתים, בסדר, ניכנס משם לארץ ישראל ונגמור, מה צריך? ללכת בדרך ארוכה דרך המדבר. חפץ חיים עומד על השאלה הזו ואומר יסוד גדול. טוב לזכור את זה. עוד יסוד מהפרשה. בהי בשלח פרעה את העם ולא נחם אלוקים דרך הפלישתים וכו'. אומר, בוא נחשוב חשבונו של עולם. כשבית ישראל יצאו ממצרים, ברוך השם, גאל אותנו ביד חזקה, בזור הנטויה, יצא ממצרים. אז הקדוש ברוך הוא חשב מחשבות בעצה. היה התבוננות. מה? האם לא הוליכם דרך המדבר, שהיא דרך ארוכה, אין בה כלום, היא לא ארץ מיושבת, מדבר שממה, נחשים ועקרבים, או יוליך אותם דרך ארץ פלישתים שהיא קרובה. טוב, מה כאן הספק? מה יש לדון? אומר, הצד הטוב, הצד החיובי, שבדרך פלישתים, אם נלך דרך ארץ פלישתים, יוליכם בדרך ארץ, בדרך שהיא מיושבת, המקום טוב, פורח, יש עם כל טוב סלע, יהיה להם מה לאכול. צד אחד זה רווח, יש לנו פה הכל חסר מאומה. אבל, יש עוד צד. מה הצד השני? סכנה גדולה. מה הסכנה? כשהולכים דרך ארץ פלישתים, שהיו לצנים, שהיו רשעים, אז יש סכנה שלא התקלקלו מההשפעה של פלישתים. אתה עובר דרכם, אתה רואה אותם, אוכל איתם, דבר איתם. זה יכול להיות השפעה לגרועה, השפעה גרועה. והרי, לא לשכוח, בית ישראל לא היה אז במצבו הטוב בדרגה העליונה. הרי כשיצאנו באיזו דרגה היו, כמו שאמרה הגמרא, כמו שאמרה הזוהר הקדוש, היו שקועים בממתת שערי טומאה בר מינה. אתה מבין? בדיוטה התחתונה. כמעט קט נעקר מה ששתה לאברהם אבינו האמונה בבורא יתברך, כמו שהבאנו בלשון הרמב״ם. הרי יצאו ממקום של ערוות הארץ, טומאה עצומה. ואיפה עכשיו ילכו? זה פלישתים. נו, עוד פעם, גם כן בטומאה הזו.
אם כן, מטומאה יצאו, ולטומאה ילכו, מי יערוב, מי יהיה פה ערב, שחלילה לא יהיה איזה קלקול, איזה השפעה לרעה מהפלישתים, ומי אמר שמאז יסכימו אחר כך גם ללכת להר סיני לקבל תורה, תלך תדע, אנחנו לא יודעים. לא יודעים, יש מקום שהוא, כמו שכתוב בגמרא, יש מקום אחד ששם מי שהולך שם, מתקלקל, נהיה רוצח. וכך אומרת הגמרא, בשכם שכיח הרוצחים. ומי שהולך לשם, המקום גורם שנהיה לו נטייה חלילה להרוג. לא במזיד, בשוגג, כמו שאומר הגמרא בפרק ב' מכות. למה? המקום גורם. יש כל אחד ואחת המקום שלו. אז מה, ישראל הולכו שם, עם הפלישתים, עם מטומאה לטומאה, מי יודע מה זה יכול להיות? אחר כך ירצו לקבל תורה, מי אמר? מי אמר? עכשיו, זה הצעד של ארץ פלישתים. אומר החפץ חיים, בוא נראה אם ילכו דרך המדבר. מה יהיה שם? גם כן יש שני צדדים. טומאה אין שם. אין עובדי עבודה זרה, ואין גילו עריות, ואין שיחוד במדבר, מדבר שממה. מדבר טהור. אין שם עבודה זרה, אין שם כל הקלקולים הללו. אבל, מדבר, ארץ לא זרועה. מה יש שם? חול וכלום. מה יש שם? איפה יהיה להם לחם? איפה יהיה להם בשר? איפה יהיה כל זה? מה החליט הבורא יתברך? מה ההכרעה הייתה? מה? החליט הקדוש ברוך הוא יותר טוב לפניו יתברך להוליכם דרך המדבר הטהור ולא להוליכם דרך ארץ פלישתים הטמאה. נכון, מדבר אין בו כלום, שממה, אבל עדיף זה מאשר ללכת דרך ארץ פלישתים שיש בה כל טוב ולך תדע מה יהיה. כי יש סכנה כשהולכים דרך ארץ פלישתים הרשעים הללו, פן יבולה להם מטומאת הפלישתים. עכשיו יצאנו ממצרים, מהטומאות הללו, ויראה אותנו המצרים, ועכשיו נלך דרך פלישתים. מה אמרנו? אבל מדבר, אין אכילה, אין שתייה, מה יש שם? החול בלבד, מה יש שם? אין מאיפה יתפרנסו? אמר הקדוש ברוך הוא, אני אדאג להם. אני אתן להם מן במדבר, פשט שבוע. לחם מן השמיים, לחם שמלאכי, מלאכי השרת אוכלים. אנחנו אומרים מילים בלי להבין אותם. לא שמעתי מימיי שמיכאל או גבריאל יש להם ארוחת בוקר, אוכלים שם, מה אוכלים? סנדוויץ', מה אוכלים שם? מן. הרמב"ן אומר, אמרנו את זה הרבה פעמים, מן זה מין זיו השכינה שהתגשם. להבין את זה אני לא יודע. משהו רוחני עליון נפלא, זה המן. זה לא משהו, מן, מן, זה משהו טעים. לא, זה משהו רוחני, זה צריך, מה שמלאכים אוכלים, לך תבין מה זה. לכן אמר הקדוש ברוך הוא, אני אעשה להם את הנס הגדול הזה, לתת להם לחם מן השמיים דרך נס. וכל זה למה? שחלילה חלילה לא ילכו למקום גרוע, מקום טמא, ארץ פלישתים. לך תדע, מי ערב מה יהיה שם? מה למדנו? זה הכרעה הייתה. לא נחם אלוקים דרך ארץ פלישתים, למרות שזה קרוב, אבל סוכן. ארץ של פלישתים, ארץ גרועה, מרוחניות ירודה, לא הולכים לשם, לא הולכים לשם. המקום משפיע, מקום משפיע, צריכים לדעת את זה. סיפרתי פה לא פעם ולא פעמיים מה שהביאו סיפור על הגאון רבי חנן וסרמן זצ"ל, שהיה תקופה שהיה עניות שחורה בישיבה שלו, בברנוביץ', עד שראיתי מכתב מהבן שלו, שהוא כותב למישהו, אתה לא יכול לשער גודל העניות שיש לנו פה, שאני רוצה רק לראות עוף, כבר שכחתי איך נראה התרנגולת, שכחתי כבר, לא יש לאכול, רק להסתכל לראות איך נראה בכלל, שכחנו. היה מוכרח לנסוע לחוץ לארץ והגיע לאמריקה, אז בזמנו, לפני 80 שנה, 90 שנה, והסיפור ידוע, אמרנו אותו, שהגיע לשם, התחסן אצל יהודי, שומר תורה מצוות, ואמר לו, הרב, אני מבקש ממך טובה. אתם פה, בחוץ לארץ, במדינה שלכם פה, מקילים בחלב גויים. אתם אומרים, הממשלה לא מרשה להרבה ודברים אחרים, מילא הוא לא יקלקל, את החזקה שלו, אז אתם מסומכים, יש כזו סברה. אבל אנחנו בארץ אירופה נזהרים בזה מחלב גויים, חלב נוכרי, לכן אני מבקש ממך כל אותה תקופה שאני מתארח אצלך, שבוע הזה שנהיה פה, מבקש ממך דברי חלב אל תביא לי, לא גבינה ולא חמאה ולא חלב, אני בסדר, אמר לו מה רע שאומר, קבל עליי, הרב נזהר בזה, החיים טובים שלו. וכך היה. למחרת בבוקר, כמו שהסיפור ידוע, כשהוא הגיע במחרת בבוקר, ארוחת בוקר, הוא היה לשולחן, חלב וגבינה וחמאה. אמר לו, בלחון הזה צהל, רגע, שכחת מה דיברנו אתמול? בין לילה היה, בין לילה עבד, מה קרה? אתמול אמרתי לך שאני פה נזהר לא לאכול מהדברים שאתם אוכלים, אתם סוחרים על הכשרות פה, שאין פה הבעיה, אבל אנחנו מחמירים בזה. מה הבאת לי פה גבינה וזה? אומר לו, כבוד הרב, מה הרב שואל?
הייתי בטוח שאחרי לילה באמריקה אתה כבר תאכל גבינה אצלנו, אתה מבין? האוויר, האוויר, אתה נושם את האוויר של אמריקה, אז הייתי בטוח שכבר תביא גבינה, תביא חלב, תביא הכל. בורא עולם דאג, עם ישראל, אני אוהב אותם, כי בבת עיני, אני אשליח אותם דרך ארץ פלישתים, נכון זה קרוב, אבל לך תדע, טומאה יש שם, פלישתים יש שם, לצנים יש שם. והם לא יצאו בדרגה הרוחנית העליונה, אז אני אדאג להם, אני אקח אותם דרך המדבר, ואני אתן להם סולב, ואני אתן להם בערה של מרים, ואני אתן להם מן מן השמיים, לחם אבירים, וכל זה למה? אל תתקרב למקום כזה מסוכן. מה המוסר לנו? זה לא סתם סיפור דברים. חפץ חיים מלמד אותנו מוסר, מלמד אותנו הדרכה. מה המוסר לנו? אומר חפץ חיים, מכאן תשובה, מכאן יש טענה ניצחת לכל אותם המוכרים עצמם לעבודה שהיא זרה לדת ישראל ולתורתו בשביל פרנסה. אומר לך, מה אני אעשה? אני אמות ברעה? פרנסה, אז איזה פרנסה שיבוא לי, אז אני עושה. איי, זה לא קשר בלשון המעטה, תשגיח, תיזהר. אומר לך, פרנסה, פרנסה אחת, דוחת הכל. מה, איך אני אחיה? איך אני אחיה? מה, אתה רוצה שאני אמות ברעה? יש לי אישה, יש לי ילדים, מוכרח לעבוד. חביבי, תשגיח, אומר לך, חפץ חיים, תראה. בורא עולם דאג לבית ישראל ופרנס אותם וזן אותם 40 שנה במדבר, עשה להם כל טוב סלע, מה זה מן ומה זה סלב. הגמרא אומרת ציור של סלב, איך היה נראה הסלב? אמרה הגמרא במסכת יומא שהיה הסלב כל כך טעים ושמן, שאם היו שמים אותו על 13 פרוסות לחם, אתה שומע? ולמעלה היו שמים את הסלב, היה מטפטף השומן שלו עד למטה. יותר אני לא רוצה להעריך שיהיו כולם פה רעבים, אתה מבין? תבין, תבין, איך קדוש ברוך הוא כשנותן, נותן בעין טובה, בעין יפה. למה? לא בארץ פלישתים. אומר חפץ חיים, איך אדם מכניס את עצמו בשביל פרנסה? אני מוכרח, מה אתה רוצה שאני אעשה? יש לי ברירה? אין לי ברירה. אין לך ברירה, מוכר עצמו לעבודה שהיא זרה לדת ישראל. יש מלאכות השם ישמור שאדם לא יתקרב אליהם, לא רוצה להרגיש בזה, בשביל פרנסה. אומר הקל וחומר הדברים, אם לשישים ריבו, שישים ריבו בית ישראל, היה הקדוש ברוך הוא יכול לדאוג להם והוריד להם מן מן השמיים, לחם אבירים, על אחת כמה וכמה, כל שכן, בבנו שכל שכן, שיכול לתת לחם לכל מי שישמור מצוותיו, חוקותיו ותורותיו, ובלבד שלא ילך אחר ההבל, לכו אחרי ההבל ובלו. יש הרבה דברים צריך להשגיע, שהמלאכה תהיה מלאכה נקייה, בלי המכשירים הטמאים, בלי כל הקלקולים, בלי פריצות וכיוצא בזה. מה יגיד? פרנסה? בסדר. הקדוש ברוך הוא דאג לשישים ריבו של בית ישראל משך 40 שנה. הכל היה בסדר גמור. מי שעושה רצון שמיים, יהיה מובטח לו שלא יפסיד. כי כך אמר המדרש שהזכרנו אותו המון פעמים. אמר הקדוש ברוך הוא, אין מי ששמע בקולי והפסיד. אין דבר כזה, לא ייתכן. אם אדם עושה רצון הבורא יתברך, באמת, אפילו שיש ניסיון, איך יהיה, מה יהיה, אבל אתה עושה, לא תפסיד. מי ששומע בקול השם יתברך, תמיד יוצא מורווח ונזכר, זה דברים ברורים. במצוות, אדם אומר, מה, איך אני אתן צדקה? אני אתן צדקה, אני אפסיד. לא, לא תפסיד. אין אדם מענים מן הצדקה ולהפך. יש מפזר, ונוסף עוד. גוזב מממונו ויצמח עוד, דיברנו על זה הרבה פעמים. לא ייתכן, לא יעלה על הדעת, זה מחשבה פסולה, מחשבה עבלית, שאם אני עושה רצון שמיים, משהו ציווה אותי, לקיים את המצוות, לעשות את רצונו יתברך, זה יגרום לי נזק, זה יגרום לי הפסד. לא ייתכן, לא ייתכן. אין מי ששמע בקולי והפסיד. הנה הקדוש ברוך הוא אומר, אני אקח אותם במדבר, 40 שנה, ירד להם מן, יהיה להם סלב, יהיה להם בערה של מרים. המכילתא אומר, בערה של מרים, יכלו לטעום בו, במים האלה, כל טעמים שבעולם. מה שרצית, גזוז, מי שזוכר, פעם היה משקה כזה. אתה מבין? או רוצה קוקה קולה, או שאר הדברים, הכל מכל כל. וגם אם רצה את כולם ביחד, גם כן היה אפשר, אתה מבין? אז מה אתה דואג? מה רצונו של בורא עולם תעשה? תרוויח. זה החפץ חיים, ופה מוסיף בהגהה דבר רע, דבר נורא. אומר, הוא חוקר, באמת למה כל כך במצב של הפרנסה היה כל כך ירידה וכל כך הפסידים, ומה נשתנה? אומר החפץ חיים בשיחה פרטית, מהו זה, בשביל מה נדלדל כל כך מצב הפרנסה? אומר, מפני מידת הליצנות, שנתרבה בדורנו, הליצנים. כבר הסברנו הרבה פעמים שגדר ליצן, זה לא שאחד הוא שאומר איזה בדיחה וכו', לא, לאו דווקא.
רב חיים פלאג'י כותב אחד המקומות על מישהו, הוא כותב עליו תואר, והוא בדחן כשר, כך הוא כותב עליו, אתה מבין? זה תואר, אתה מבין? יש אחד שיודע לשמח את האנשים, לעודד אותם, לרומם אותם. עד רבה. יש לצנות פירושו של דבר שמזלזל בדבר יקר הערך, מזלזל בדבר אמיתי. זה נקרא לצנות. זה סוף הפרשה שלנו. ויבוא המלאק, מה? על מה בא? על מה בא לזלזל במעלת ישראל? היה חותך מילותיהן של ישראל ומשליך כלפי מעלה. תול מה שבחרת. אתה בחרת בעם ישראל? אני אראה שכולם שווים. לא? מה יותר טובים ממני? לזלזל במעלת ישראל. לץ תקה ופתי יערים. אמרנו את המדרש הזה. לץ תקה זה המלאק. יקור אותו. כי ללצנות אין רפואה. רק מכות. נכון ללצים משפטים. תקה אותו אז הוא יבין. זה השפה שהוא מבין. ופתי יערים, הפתי שאין לו את החוכמה, קיבל עורמה, קיבל דעת, קיבל שכל, מי זה? יתרו. פרשה הבאה, שנגיע בפרשות הבאות. הוא ראה מה שראה, מלחמת עמלק וכו', אמר אני בא, נכנס תחת כנפי השכינה, מתגייר וכו'. אז אומר החפץ חיים, כי הכוח הזה של הליצנות, של הביטול, של הזלזול, בכל דבר ערך, דבר אמיתי, דבר תורה, תלמידי חכמים, בספרי חכמים וכו', היה דור שהיה כל כך בדבר הזה. ואמרו רבותינו בגמרא בכמה מקומות, בסוטה, בסנדרין, משך ידו את לוצצים, אם יש את הלצנות הזו, את מפסידים את הפרנסה. אדם שידע שלא להיות מהדברים האלה, שלזלזל. מה? שילכו לישיבות, למה הולכים לישיבות? שיגייסו אותם וכיוצא בזה. כל הלעג הזה וכל המלחמה הזו, זה עושה צרות צרות לבית ישראל. אנחנו, ישראל, נאמנים, בני נאמנים, פותחים בבורא יתברך, ויודעים שמי שהולך בדרכו רק מרוויח. כוח התורה גדול מכל הדברים כולם. כוח התורה. הנה, בהמשך אקרא לכם עוד מהדברים העיקרים של רבנו האור החיים הקדוש. נדמה לי שתמיד אנחנו מכירים את זה בכל שנה ושנה. כאן, בהמשך הפרשה, יש לנו את קריאת ים סוף. קריאת ים סוף, צריך לדבר גם על זה בהזדמנות נראה. אז מה כתוב שם? בהמשך נקרא את הפסוקים. כשמגיעים לתוך הים וכו', ואתה הרים את מתך ונטיע את ידך על הים ובקעהו, ויבואו בני ישראל בתוך הים ביבשה. איזה אמונה, אדם עומד לשפת הים, ים, גלים רועשים, ומצרים אחריהם ומתקרבים, ופרעה הקריב, הם ראו אותו מקרוב. אז זה פחד, מה איך אני אכנס למים? אני עם אשתי, עם כל הילדים, אכנס למים, תראה איזה גלים, אני לא יודע לשחות, כולם יכולים שם חלילה להיות מה שיהיה, אוי ואבוי, אוי ואבוי. אומר, תכנסו, הכל יהיה בסדר. אמונה, נכנסו למים. מה היה המשך? אומר הפסוק, אחר כך נכנסו וכו' וכו'. ונכנסו, ויאמר השם אל משה, נטה את ידך בהמשך הפרשה על הים, וישובו המים על מצרים, על רכבו ועל פרשיו, עם כל הצבא הגדול שלו, עם כל הנשק, עם כל הרכב פרשים, הכל. וית משה את ידו על הים, וישוב הים לפנות בוקר לאתנו, ומצרים נשים לקראתו, וינער השם את מצרים בתוך הים. כן יובדו כל אויביך השם. זה הפסוק של קריאת ים סוף, אחר כך מיד זה שירת הים, אולי נדבר על זה גם כנראה. כל פנים, יש פה אור החיים הקדוש נורא נוראות, שכולנו צריכים לזכור את דבריו הקדושים. אומר, דרשו רבותינו, בישוב הים לפנות בוקר לאתנו, דרשו רבותינו לאתנו, לתנאו. מה? חזר לתנאו הראשון. נקרא לכם את דבריו הקדושים של אור החיים פה, נפלאות. חזר לתנאו הראשון. היה תנאי. תנאי, תנאי הקדוש ברוך הוא עוד מזמן הבריאה, שכשישראל יכנסו לים, הים יקרה, ויעברו ישראל ומצרים יתבעו. תנאי היה, חזר לתנאו. אומר, האור החיים הקדוש, יש לדקדק, צריכים אנחנו להבין, מה היה התנאי? איזה תנאי? מה היה התנאי? האם היה ליוצאי מצרים, דווקא ליוצאי מצרים, ל-60 ריבו שעברו בקעו את הים, אז אומר אם כן, למה נרעש בפעם הזאת? פירוש. במדרש כתוב, הוא מביא את זה אור החיים, שבשעה שרצה משה לקרוע את הים, אמר לו הים, שרו של ים, מה פירוש? אני גדול ממך. אתה נבראת ביום השישי, אני נבראתי לפניך.
אז אתה תגיד לי מה לעשות, מה הפשט? איך אתה רוצה לבטל אותי, לקרוא אותי? כך כתוב שם. נרעש הים, השר של ים, בפעם הזאת, שהתריס כנגד משה, עמד בתוקף נגד הרצון של משה רבנו. כך אומר המדרש. במדרש רבה בפרשה, אמר לו, אין אני נקרא מפניך. אתה רוצה לקרוא, לבקוע? חולה, לא, לא מסכים. אני נבראתי ביום השלישי, אתה נבראת ביום השישי. אמר לו משה לקדוש ברוך הוא, בונו של עולם, מה אני אעשה? הוא טוען טענות, מה אני אשיב לו? מה כתוב במדרש? נטע השם יתברך ימינו לימין משה, דכתיב מוליך לימין משה ונקרא הים. מדרש הזה עמוק עמוק מאמצענו. על כל פנים, היה איזה מין שקלא וטריא, שאומר לו הים, עושרו של ים, לא נפקא מינה, מה אתה רוצה שאני אקרא? אתה עושה רצון שמיים, אני עושה רצון שמיים. אני נבראתי לפניך, למה שנשמע בקולך? אז הייתה הסכמה של בורא עולם ונקרא הים. מה כתוב פה? עוד שואל הרחם הקדוש, רואים שהיה צריך משה רבנו עזר אלוקי, שהקדוש ברוך הוא ישים ימינו יחד עם ימין משה, ואז נקרא המים. אומר פלא, פלא, מה הפלא? רואה אני, אומר הרחם הקדוש, כי גם ליחידי סגולה היה נקרא. צריכים פה 60 ריבו שיעמדו, וצריכים פה את ההסכמה של בורא עולם, מוליך ימינו עם ימין משה. אומר, אנחנו רואים שהרבה פעמים, אפילו לבודדים, לא תגיד 60 ריבו, אלא ליחידים, הים נקרא. מביא דוגמה, כמעשה שהובא בגמרא במסכת חולין, ברבי פנחס בן יאיר. גמרא מספרת, פנחס בן יאיר, שהיה משתדל ומתאמץ להיות פודה שבויים. שבי זה הדבר הרע ביותר. כך אומרת הגמרא במסכת בבא בתרא. שבי גרוע מן כולם. יש יהודי שנופל בשבי, השם ישמור. לא תורה ולא מצוות ומתעוללים וכו' וכו', לא רוחני ולא גשמי. שבי קשה מכולם. אז היה רבי פנחס בן יאיר, אותו תנא אלוקי עליו השלום, היה מתאמץ ומשתדל במצווה הזו ללכת ולעשות פדיון שבויים. פדיון שבויים זה גדול מן הכל. גדול מן הכל. פעם היה, כך מסופר בקדמה לפלא יועץ, שהיה מישהו שנפל שם בשבי אצל הגויים, והיה צריך לבדות אותו, אבל ביקשו סכום גדול. סכום גדול, ככה. ואמרו, לא, גם הוא לא כל כך זה, לא מגיע לו, הוא אשם, כל מיני תירוצים. אולי אפילו מוצדקים. ואמר הרב, צריך לבדות אותו. מה פתאום, לא נבדה אותו. יהודה זה כנפשי, למה שאנחנו נבדה אותו? אמר להם, טוב, נבקש מכם סכום לבדות אותו, אתם לא נותנים, בסדר. אני לוקח עכשיו את כל הכתרים של הספר תורה, ואת כל הרימונים, ואת כל מה שתולים על הספר תורה, את כל זה אני מוכר, ובזה אני פודה אותו. עד כאן, הסכימו לתת. נפש יהודי, יקר מכל יקר, לך תדע. לא אומרים, מה בסדר, היו קלקל עצמו. מה שאפשר, פדיון שבועי, מצווה גדולה, שחנה אור קדוש דרגה ראשונה. אז רבי פנחס בן יאיר היה הולך בשביל המצווה הזו היקרה, פדיון שבועי, ומספר את הגמרא שם, כמו שידוע, היה הולך איתו עוד יהודי, שהיה הולך בשביל לטחון את החיטה, בשביל המצות, והצטרף איתם גם כן איזה אחד גוי הצטרף אליהם, והנה הגיעו בדרך לנהר גיני. כך אומרת הגמרא, ידוע. נהר היה זורם שם, שוטה בעוצמה, וטוב, צריך לעבור, אין גשר, אין איזה, איך נעבור את הנהר הזה, זה נפשות, זה כאן נפשות. אמר לו פנחס בן יאיר לנהר, גיני גיני חלוק למימך, אני רוצה לעשות מצווה, אני הולך בשביל פדיון שבועי. אמר לו, אמר לו תוספות, שרו של הנהר, אמר לו, רגע, רגע, כבוד הרב, אתה הולך לעשות מצווה? יפה, גם אני עושה מצווה. ברגע שבורא עולם ברא את הבריאה, הוא אמר, פה, במקום הזה, באפיק הזה, יזרום הנהר הזה, אז כמו שאתה עושה רצון שמיים, גם אני עושה רצון שמיים. או מי חזי דידך תפי, מה יש לך יותר טוב משלי? ככה ענה לו. מה אמר לו? אמר לו, נהר גיני, תחלוק במיך. ואם לא, אני קורא אותך, מייבש אותך, ובאת לסייה כתוב, נהר גיני זל. אתה שומע? מה אתה מפלפל איתי עכשיו? נפשות יש לי פה, פדיון שבועים. טוב, אחרי כאלה דיבורים, נקרא הים, נקרא נהר, ועבר. עבר. עומד שם היהודי, אומר, רבי, השארת אותי פה, אבל אני איך אעבור, אני לא פנחס בן יאיר. אבל אני הולך לעשות מצווה גם כן, בשביל לטחון את הקמח למצות. מה צודק, אבל זו מצווה. פעם שנייה, טוב, פעם שנייה, פעם שנייה. אבל אחר כך, הגוי פותח את הפה שלו, מה אני?
גם אני, ואפתע השם פי האתון, גם הוא רוצה. רגע, רגע, צודק. כך הוא עושים מבני לוויה. כל הדרך הלכנו ביחד. עכשיו נשאיר אותו פה ונעבור. איזה דרך ארץ זה? בפרט שלא רצח אותם, זה גם כן מעלה גדולה, נבין? חשוד השפיכות דמים. אז, טוב, תקרא. תקרא פעם שלישית. אמר רב יוסף, שם בגמרא, תראה איזה כוח. פה משה רבנו, עם 60 ריבו, עשה קריאת ים סוף. ופה רב פנחס בן יאיר, עשה קריאת ים סוף. זה לא ים סוף, אבל זה הנהר אותו דבר. שלוש פעמים. תהזה, כמה רב גוברי ונפיש חילי, שרב פנחס בן יאיר. אומר אחר החיים, אז מה כאן, מה קורה כאן? בא הים, אומר לו למשה רבנו, רגע, למה שאני אקרא מפניך? אני ביום שלישי, אתה ביום שישי, אני גדול ממך, מה איזה? עולם אפור כזה, מה זה? צריך הקדוש ברוך הוא לעזור לו. ימינו, הניח ימינו, על ימין משה, ונקרא, נכתים הוליך למין משה. אומר הרב חיים, מה זה? רואה אני, כי ליחידי סגולה, היה נקרא, אפילו ליחידים, כמו שמצאנו במסכת חולין, בפנחס בן יאיר, כן? ומה נאמר? שהיה תנאי רק עם ים סוף. אבל זה לא יכול להיות, אז למה נקרא לפנחס בן יאיר? כך הוא אומר. ואם התנאי לא היה רק ליוצא מצרים לבד, אם כן, מה כוחו של פנחס בן יאיר להתגבר על מעשה בראשית, כמו שסיפרנו? כל שנה אני חוזר על אור החיים הנורא הזה. כאן אומר אור החיים נפלאות מתורת השם, יסוד עצום בעבודת השם. אכן, ביאור הדברים ככה הוא. תנאי זה שיתנה הקדוש ברוך הוא, בכלל התנאים שיתנה השם יתברך על כל מעשה בראשית, על כל הנבראים שנבראו בששת ימי בראשית, הכל. אם זה הים, ואם זה הרים, ואם זה נהרות, אם בעלי חיים, הכל מכל כל. תנאי היה עם כל מעשה בראשית, להיות כפופים לתורה ולעמליה. אתם משועבדים, כפופים לכל כל בן תורה אמיתי שעמל בתורה, תכפוף לו. לעשות כל אשר יגזרו עליהם. אם הוא יפקוד ויעשה ויבקש, כמו רב פנחס בן יאיר, אז ישמע לו. וממשלתם עליהם, של התלמידי החכמים העמלים בתורה לשמה, כממשלת הבורא ברוך הוא. כמו הבורא התברך, נתן את הכוח הזה, את היכולת, את העוצמה, גם לעמלים בתורה. ולזה תמצא. כמו כן, בשמיים ובארץ, בכוכבים, בשמש, בירח, שלטו עליהם הצדיקים היחידים. תמצא, תבדוק אחד לאחד, תראה. הנה, כמו שהוא מביא פה, שמש וירח, על מי זה? על יהושע. שהייתה מלחמה שם, וכבר שקעה חמה עמדה לשקוע, והם רצו לברוח הגויים במלחמה של יהושע. מה הוא צעק? כתוב במדרש, עבדה בישה, עבד רע. מה אתה עכשיו שוקע? השמש שוקע, והם יברחו לי. צריך לעשות עכשיו סיום עם סודת סיום. מה אתה שוקע? תעמוד. העמיד אותו. שמש בגבעון דום, וירח בהם גרלון, ועמד. כמה זמן עמד? יש דעות בחזל. יש אומרים 24 שעות, יש אומרים 36, וזה כמה דעות בגמרא בעבודה זרה, בפרק דרך בלזר. עמד, טוב, מה עמד? העמיד אותו, פה תעמוד ועמד. מה הסבר? אומר, כך כתב הבורא יתברך, כך התנה, ברגע שנברא העולם, כל מעשה בראשית, ימים, שמיים בארץ, ימים בנהרות, כוכבים, מזלות, הכל, כפוף לתורה ולעמלים בתורה. ומי לנו גדול מיהושע? יהושע, שהוא היה המקבל הראשון של התורה והמשיך את זה הלאה לבית ישראל. יהושע בן נון, לכן הוא פקד וגזר ועמד. וכן אומר הרב, הצדיקים היחידים יכולים לפעול את זה. אין צריך לומר, אם הם מרובים, כוח הציבור המרובים, ודאי גדול. כאשר חקק השם יתברך להם לעת הבריאה. אם כן, אז מה, עכשיו הקושייה תהיה יותר גדולה. אז מה הפלפול הזה של הים עם משה רבנו? אני ביום שלישי, אתה ביום שישי וכו' וכו'. הרי עכשיו לימדת אותנו שכל מעשה הבריאה כפופים לתורה ולעמלים בלשמה, וכאשר יצוו, כך יהיה. אז מה, משה רבנו צריך סיוע מבורא עולם, נתן ימינו על ימין משה? מה קרה? מה נשתנה? פנחס יותר גדול, או פנחס יותר גדול ממשה? לא יעלה לדעת חלילה. אז מה הסבר? אומר פה דבר נורא. הנה, כשיצאו ישראל ממצרים, עדיין לא קיבלו התורה. לא לשכוח, אנחנו עכשיו מדברים ביציאת מצרים.
בדרך להר סיני לקבל תורה, אבל עדיין לא קיבלנו את התורה. אם כן, אז עדיין אין כאן את הכוח הזה לפקוד ולגזור עומר על הנבראים. לכן היה צריך את כל הסיוע. והנה ביציאת מצרים, ביציאת ישראל ממצרים, עדיין לא קיבלו את התורה, ואין גזרתם על הנבראים גזרה. אין להם את הכוח הזה של התורה, עדיין לא קיבלנו תורה. לכן לא הסכים הים להיחלק וטען למשה, אתה נבראת ביום שישי, אני נבראתי ביום שלישי. רמז לו שאינו בן תורה, שאם הוא היה בן תורה באמת, אז התורה קודמת לבריאה כולה. אז מה יהיה? אז לכאורה הוא צודק, אני יום שלישי ואתה יום שישי, אז הם לא קיבלתם תורה, אז מה אתה גוזר עליי? לכך נתחכם השם יתברך, והוליך ימינו לימין משה, פירוש. יראו כי הוא בן תורה, שלתורה זה יד ימין, מימינו יש דת למו, ולכן כשראה תכף ומיד נקרע הים, כמו התנאי הראשון שיתנה הקדוש ברוך הוא עם כל מעשה בראשית, כפופים לתורה, כפופים לעמלים בתורה, כמובן בדרגה של פנחס בן יאיר, דרגה של רבותינו הקדושים, שהיו יכולים לתגזור עומר ויקום לך. על כל פנים, אומר אור החיים הקדוש, לזה, בזה תבין מה שמספרים הרבה הרבה עובדות והנהגות מגדולי רבותינו בכל הדורות כולם. כל צדיק וצדיק אשר יעמוד אחר, שיעמוד אחר קבלת התורה, עכשיו, אחרי שקבלנו תורה ברוך השם, בחג השבועות, אז במתן תורה, יביא בידו שטר חוב אחד, יש לו כמו מסמך שטר חוב על כל הנבראים כולם שהם כפופים לגזרת התורה, ללקוף אותו ולהיחלק לפניו. וזה כוחו של פנחס בן יאיר. שאלנו, ייתכן? פנחס בן יאיר עושה שלוש פעמים קריאת ים סוף, ומשה רבנו צריך עזרה מן השמיים, תירוץ. פנחס בן יאיר, התנא הקדוש, הוא כבר אחר מתן תורה. אז אם כן, יש לו את השטר הזה, יש לו את המסמך הזה, שכל הנבראים כולם הם כפופים לתורה. יביא בידו שטר חוב אחד לקוף ולחלק. והנה תמצא שכשלא רצה הנהר, נהר גיני, לחלק לרבי פנחס בן יאיר ולמתלווה עמו, מי שהלכו איתו המתלווים הללו, רצה לקונסו, אמר לו, אין לו ככה מייבש אותו, ופחד ממנו. הרי היסוד הזה שכל הבריאה כולה כפופה לכוח התורה. הרי מתן תורה, כמו שאומר אור החיים הקדוש, כל צדיק וצדיק שיעמוד אחר קבלת התורה, ובזה תבינו פשר דבר, מה שרואים הרבה פעמים מסופר על כל גדולי ישראל, אם זה בגמרא, אם זה במדרשים, אם זה בסיפורי רבותינו הגדולים, שיכלו לפקוד ולגזור עומר, וצריכים לשמוע בקולם, צריך לשמוע בקולם, הבריאה כולה כפופה לתורה ולעמלים בה בקדושה וטהרה, לדעת את זה, זה הכוח וזה מה שקיבלנו עכשיו את העוצמה הזו לאחר מתן תורה, וזה שווה לכולם, שווה לכולם, רק שיהיה בגדר הזה של צדיק שעוסק בתורה עם כל התנאים הנכונים, אז אתה יכול לראות, הנה בדורות שלנו גם כן רואים דברים כאלה, שהיה אומר והיה מתקיים, איך זה, איך זה, מה הפשט בזה, כך וכך יהיה, אל תדאג, יהיה כך וכך וכך היה הכל בסדר, מה הביאו לכאורה, זה הפך השכל, הפך הטבע, מה זה? אלא, כמו שאמר, יש לנו פה שטר חוב, הכל כפוף לעמלים בתורה, אשרה ואשרי חלקו למי שמת עמל בתורה, וזה מה שאומר התנא, התנא הקדוש במסכת אבות אומר, בפרק עניין תורה, שכל העוסק בתורה לשמה זוכה לדברים הרבה, ולא עוד אלא שנקרא רע, אהוב, אוהב את המקום וכו', ונותת לו ממשלה. מה זה ממשלה? נהיה ראש ממשלה? בר מינן. זה מי שמאחלים לו? אלא הממשלה שולט על העליונים, שולט על התחתונים, מושל וגוזר עומר, וחייבים לשמוע בקולו, ואם לא, אתה רואה, אמר לו, לא תשמע בקולי, איננו הנהר הזה, איננו נגמר, המהר יהיה יבש, כל האפיק הזה יהיה יבש, נותת לו ממשלה, זה הכוונה, יש לו את הכוח, את האומץ הזה, להיות פוקד וגוזר, ותגזר עומר ויקום לך, זה ההסבר בכל משורים, הרבה פעמים מספרים, פלוני עשה כך, אלמוני עשה כך, מה זה לא נכנס בשכל, איך הדברים האלה? זה כוח התורה, וזה שווה לכולם. משה קיבל תורה מסיני, מישראל ליהושע, יהושע לזקנים, עד לדור שלנו. כל מי שיהיה באמת בדרגה הזו,
של הצדיק, העוסק בתורה לשמה, העמל בתורה, לפי כל הכללים, נקי וצדיק וישר, חסיד ישר ונאמן, אז יש לו את הכוח הזה, וזה גם משראינו בדורי שלנו, גדולי ישראל, שפקדו וגזרו, וכך נהיה. הרבה פעמים הרופא אומר, כך וכך. זהו! נגמר הסיפור. והולכים לאותו גדול ואומר מה שאומר, והסוף הוא, כמו שסיפרנו פעם, שהחולה הזה שכבר היה כאילו כבר הולך לעולמו, זוכה להספיד את הרופא כמעשה שהיה. שמות וכתובות אחרי השיעור. על כל פנים, מה ההסבר? באמת, היה מצב נורא נורא. אז איך זה? ותיק זר אומר ביקום לך, יש תנאי, בורא עולם חקק וקבע בבריאה, שכך צריך להיות. כמובן, צריך בעל דרגה, בעל לימוד תורה, לימוד תורה לשמה, עם כל התנאים הנכונים. אבל אתה רואה? זה ההסבר. אחרי מתן תורה, כללים אחרת. לכן צריכים לדעת הדבר הזה. סיומו של דבר, שעכשיו עסקנו בשירת הים, אני רוצה להקריא פסקה מהדברים הנפלאים של בעל חרדים. רבנו בעל חרדים, רבי אליעזר זיקרא עליו השלום, שהיה בדורו של מרן, לפני 400-500 שנה, כל גדולי הדור היו אז, כותב בסוף הספר שלו, כדאי להסתכל בפנים, פרק עין ג', שם הוא מביא עצות, בפרט בימים האלה, מצוות המסוגלות לכפרת העוון. הוא מביא שש עניינים, ואני אקריא רק אחד, מי שיסתכל יעריך בזה, והרב חידה עליו השלום בספר עבודת הקודש, הביא עוד דברים שהם יכולים, שמי שעושה אותם באמת כדת וכדין, זה מסוגל שיהיה לו כפרת עוונות. ולא צריך פה מאמץ גדול, ולא הוצאה גדולה, ולא תורה גדול, רק שעשה את זה לשמה כמו שצריך. אומר, אחר שכתבנו בספרנו, פרק עין ג' מספר חרדים, אחר שכתבנו בספר קודם, רפואה בדמים יקרים לנפש החוטאת שלא ימות חלילה. הבאנו רפואה, הבאנו עצות של, לנפש החוטאת, שחלילה לא תיפגע וכו'. יש לחקור ולבקש רפואה בדמים קלים, לא ביוקר, בסכום מועט. למה? כי נמשלו חולי הנפש לחולי הגוף, זה תמיד ככה. חולי הגוף וחולי הנפש, זה תמיד זה כנגד זה, כמו שריך הבנה בשערי תשובה. ולפעמים, רפואה שיעשה רופא חכם ב-100 דינרים, זה עולה הון, רפואה שלו, עד שהוא עושה את כל ההרכבה, את כל הרפואה וכו', זה עולה הון עתק. כן? זה עולה לו 100 דינרים הוצאה, מכמה מיני רפואות יקרות, עד שהוא מערבה ועושה את הרפואה. הנה, לפעמים ימצאו בכסף אחד. הרפואה הזו יכולה למצוא אותה בכסף אחד, בשטר אחד. איך? על ידי עשב המרפא בדרך סגולה. יש רפואה ויש סגולה. רפואה זה הולך עם כללי השכל. יש חולי כזה, יש חיידקים כאלה, אני יודע לעשות את הדברים שהם משמידים את החיידקים האלה, זה רפואה. יש דבר סגולי, שזה פועל לא באופן שאני מבין. איך זה? סגולה. טוב, מה הפשט? איך, מה המהלך בזה? זה סגולה. שזה פועל לא לפי הכללי הדעת שאנחנו רגילים בזה. רפואה אני מבין. ידעו מה המחלה, ידעו מה הרפואה, תקנו זה כנגד זה, זה מבטל אותו, משמיד אותו, נהיה בריא. יש דברים שהם פועלים באופן סגולה, מביא סיפור, מביא סיפור פלא. קראנו את זה פעם. שמעתי מפי מגידי אמת, מספר בעל חרדים עליו השלום, שאירה במלכות קסטיליה, במלכות ספרד, קודם הגירוש, באחד משרי המלך, היה המלך, לגויים יש מין תחביב כזה, לצאת לצוד צייד. לצאת ליער, תודה רבה. ולצוד צייד, לתפוס שם אריה ודוב ושואן, תודה רבה. זה אכזריות. נודע ביהודה, שאלו אותו הגאון בעל נודע ביהודה, אם מותר לנו להיות צייד. אדם שרוצה לצוד חיות ביער, אומר, זה מלאכה של עשיו, זה לא מלאכה של יעקב. עשיו יודע לצוד צייד בשדה. אז רחמנות, בשביל שהוא רוצה להשתעשע, לצוד את השפן או את הארנבת, אז הוא יוצא לצוד ביער, זה לא, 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 לא שייך לכלל ישראל. אתה רוצה לצוד? תצוד זה יצר הרע, תן לו כמו שצריך, זה אני מתיר לך, אבל לצוד חיות ביער. הכל פנים, כך היה שם, המלך ילך עם השרים שלו, לצוד צייד. והנה באו לרדוף אחר שועל, ראו איזה שועל, אמרו, או זה טוב, מנפוס אותו. ורדפו אחריו, המלך והשרים שלו. והנה השועל עקץ רגל השר, עקיצה קטנה, נתן לו איזה נשיכה, כל דהו, שיעור קטן. ולא ירגיש בזה, לא יתייחס בזה, זה לא כלום טוב, אז מה, שרת אותי, עקץ אותי, עקיצה, כל דו, שום דבר. אבל ביום השני התחילה רגלו לצבות, כבר התחיל לנפח.
וביום השלישי צוותה מאוד עד סוף הירח, כבר מלמטה עד למעלה, כבר נהיה לו רגל נפוחה כמו של פיל, אתה מבין ככה כבר נהיה. ורופאי המלך באו, ראו אחד כזה מסכן, והוא הלך עם המלך לצוצית, נלאו לבקש מיני רפואות משונות בדמים יקרים מאוד, ולא יכלו. מה שניסו, כל מיני רפואות הכי חשובות, הכי יקרות, לא מועיל. ונואשו ממנו, אמרו לו, אין מה לעשות. קצרה ידינו, זהו. והיה השר הזה מצווה מחמת מיטה. פירוש, כבר הגיע למצב כזה שהוא הבין שאין תקנה, ומצווה מחמת מיטה, מחלק את הנכסים, ירושה וכו' וכו'. וכל בני ביתו בוכים. שומעים דבר כזה? לא הבנתי בדיוק למה כל בני ביתו בכו. האם בגלל שרק עכשיו הוא נהיה מצווה מחמת מיטה, או שבאמת, אתה מבין, מצווה מחמת מיטה, בכו. ואז נכנס אחד מהמשרתים, שיהיה לו איזה משרת, שהיה מביא לו דורון מדי זמן, היה בא ומביא לו כל מיני דברים טובים, וראה את הצרה הגדולה ואת החולי שחלה אדונה, פתאום ראה אותו שכיב מרע, מצווה מחמת מיטה, שאל אותה, מה החולי הרע הזה פתאום בא לאדוני? מה זה? הרי לפני שלושה ימים ראיתיו שענן ושלב, לפני שלושה ימים פגשתי אותו, הכל היה בסדר, ופתאום עכשיו מצווה מחמת מיטה, מה זה? אמרו לו, עקיצה קטנה של שועל הביאה עליו את המוות הזה, ככה סיפור, יצאו לצוד, והשועל צד אותו, נתן לו איזה נשיכה, איזו עקיצה, והנה תראה מה שקרה. ואמר להם, אל תראו, אל פחדו, כי בעזרת האל אני ארפא אותו, בעזרת השם אני אלך ארפא אותו. הלך במהירות אל השדה, ליקט מיני עשבים ידועים, ידע איזה עשב בדיוק מתאים, רץ ובא אל בית אדוניו, קטש את העשבים במכתשת, ושם על רגל אדוניו, פעם ושלוש, עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, ומיד התחיל להירפא, כבר ראו שינוי לטובה, כבר ראו שהוא מבריא. וביום השלישי נתרפא והלך על רגליו, וכבר היה כאחד האדם בריא, מי יודע כמה בחו בני הבית. והשתוממו הרופאים, ויהללו את האלוקים אשר ברא מיני רפואות ומיני סגולות בעשבים. אז אתה רואה שכל מה שהשתדלו עם כל הרפואות ועם כל מה שידעו לא עלה כלום. והנה בא הוא ולקח פה עשב, פה עשב, זה שווה פרוטה, כמה זה שווה, והנה יצא ממנו רפואה בדרך סגולה. דרך אגב, אומר פה בעל חרדים דבר נפלא. ובזה אנחנו מבינים מה שאמרו התנאים במסכת אבות, עקיצתן עקיצת שועל. מה זה? אבל לפי הסיפור יובא. אז מה רבנן אמרו? גם אני מרבנן, אני אעשה מה שאני רוצה. אל תתחיל עם רבנן. עקיצתן, עקיצת שועל, נראה לך שזה פצע בעלמא, כל דהו. אבל זה חס ושלום יכול להביא אותו עד סכנת נפשות. עד ועד בכלל, השם ישמור. וכן מצאנו כמה מיני חולאים שיש להם רפואה בדמים קלים בדרך סגולה. עד כאן המשל. עכשיו, מה אנחנו לומדים מזה? ועל דרך זה, אומר בעל חרדים, יש לנו לבקש בשדה אשר ברכו השם, זו הגדרה נפלאה מאוד. בשדה אשר ברכו השם, חקל תפוחים קדישין, זה הגמרא. איזה עצות לימדו אותנו רבותינו, כמו שהוא אומר, סגולות למחילת העוון, מבין לנו שישה דברים. בשדה אשר ברכו השם היא הגמרא, מיני סגולות ורפואות קלות לרפות חולי הנפש החלושים, שאין להם כוח לסבול לרפואות הקשות. ופה הוא מביא שישה, כדאי להסתכל בפנים, אני מדבר עכשיו על הסגולה השלישית. יכוון בשירת הים, שאומרים בכל יום, יומרה בקול, בשמחה רבה, כאילו אותה שעה יצא ממצרים, יתאר לעצמו את המעמד, איך הוא עומד על שפת הים, והנה איך הים נקרא, י' ב' קראים, וכל שבט הולך בשבט שלו, והמים שקופים, כמו שתיארו רבותינו, כדאי להסתכל בעבוד רבי נתן, מתאר שם בדיוק ציור של מעמד, של קריאת ים סוף, כל הניסים שהיה שם, שעברו, שמחו להם פירות, שמחו להם מילנות, הכל היה שם, אפילו בננות, הכל היה שם, אתם מבין? אז לתאר ולצייר, להמחיש ולומר את זה בקול, בשמחה רבה, כאילו באותה שעה יוצא ממצרים, איך הוא עובר ואיך מצרים טובעים. ואמרו במדרש, ויסה משה את ישראל מים סוף, מה זה? הסיע אותם, מאיפה הסיע אותם? שהסיעם מעוונותיהם. שנמחלו העוונות על ידי השירה. וכך אמרו, כל מי שנעשה לו נס ואומר שירה, מוחלים לו על כל עוונותיו. נו, מה מבקשים פה? שיעשה סיגופים, שיעשה זה, הנה אתה רואה. כל יום אנחנו אומרים שירת הים, אבל לא
מהר, מהר, מהר. תתבונן, הנה, תתאר איך היה. כדאי ללמוד עם רשי, קודם כל, שיבין מה שהוא אומר. מה זה עוזיב זמרת יד? שאל אחד, מה זה זמרת? איך זמרת? מה, אתה לא יודע, זה שיר. רשי לא מפרש כך. זמרת זה לשון חתיכה, שחותך את האויבים, מזמר אותם, לא תזמור. כן, לא ידעתי, פשט יפה, מחר נכוון על האויבים שלנו. על כל פנים, אז לדעת, ללמוד, ללמוד את הדברים, ולומר את זה כמו שהוא אומר, בקול, בשמחה. בארץ ציוונו השם יתברך, לא אמרה בכל יום, כדכתיב ויאמרו למור. מה זה למור? למי למור? כל ישראל יהיו שם, למי יש לי לומר? אלא אמר בשום בר יוחאי בזוהר, שרוצה לומר שנאמר אותה בכל יום בשמחה רבה, כשעה ראשונה שאמרנו אותה בשעת קריאת ים סוף. ובוודאי כוח סגולתה בכל יום כשעה ראשונה למהדרין. וכך הזוהר מעריך בזה, כתב הרב חידה, הפליגו, פה המגיע מביא, הפליגו בספר הזוהר הקדוש, באמירת שירת הים, כמה מעלה עצומה יש למאמר הזה, וסודה, ושהוא עילוי מאוד ונחת רוח לשכינת עוזנו. כשאדם אומר את זה, יש נחת רוח גדול בשמיים, לשכינה וכו', ולכן צריך לאומרה בשמחה רבה ובנעימה. יפה מה שנהגו בבתי כנסיות בשבת, שאומרים את זה בשיר ובשבחה ובמנגינה, מה טוב היה אם היה עושים את זה גם בחול, אבל אין זמן, אתה מבין? אין זמן. למה אין זמן? כי צריך לגמור את התפילה מהר, אתה מבין? כמו שאמרנו פעם, שיש אחד שבא לתפילה מתי, הוא לא בא מאלוקנו וכאבותינו. מתי הוא בא? כי בא סוס פרעו, אז הוא בא, אתה מבין? הוא בא, אתה מבין? בא בסוס, ורץ כסוס, ויוצא כסוס. מה הפירוש? בא בסוס, כי בא סוס פרעו. אז הוא רץ כסוס, כי הוא צריך להשיג את החזן. וכשהגיעו אלה ברכב, אלה בסוסים, הוא כבר יצא עכשיו אשרי אלוקו. בא בסוס, רץ כסוס, הוא יוצא בסוסים. לא, תבוא לפני התפילה, בישוב הדעת, לומר את זה בשמחה, לומר את זה במתון מתון. על כן צריך לומרה בשמחה רבה ובנעימה, יצייר בדעתו, ימחיש לעצמו, כאילו הנה עומד ביבשה בתוך הים, אני עובר ביבשה בתוך הים, והמצרים פה מימיני, מצרים פה משמאלי, טובעים, והוא ניצול. והיא סגולה לכפרת העוונות כידוע כמו שהביא בעל חרדים. מה זה? יש לך דבר מתוק מזה? מבקשים פה שייתן צדקה, שייתן שיעשה סיגופים. שאדם רק יחשוב, יגיד תודה לבורא על הניסים שיש לנו בכל יום ויום. מי שנעשה לו נס ואומר שירה, אז מחלים לה כל עוונותיו. וכל יום יש נס, כל מיני ניסים. הייתי הולך פעם בדרך. ופגש אותי, את החכם יהודה זצ"ל, הרב צפקא, זכר צדיק לברכה. זה היה לפני 20-25 שנה, יותר אפילו. אז שהיה כל המלחמות, האינתיפאדה וכו'. אמר, היום היה נס. אמרתי לו, כבוד הרב, איזה נס? אומר, בן תורה התחתן. אתה שומע? גם זה נס. אני מבין, איך יהיה? אנחנו מוקפים בניסים, רק לא רואים, לא שמים לב. הקדוש ברוך הוא לא עזב ולא יעזוב, וכשאדם אומר שירה, יעשו לו נס, ומי שעשה ניסים לעבוד, יעשה גם לבנים, נזכה כולנו לגאולה שלמה, בשורות טובות, ישוב ונחמות, אנחנו כל ישראל אחינו, וכן יהי רצון ונאמר.